מבזק חדשות באולפן. נכנסים לקבינה, הדלת נסגרת. סלת אל אביב לנהג אני אומרת, אני בחור הזה יותר לא נשארת. מאמי בורחת, מאמי נוסעת מכאן. הפעם השנייה בפגשתי את בבי הייתה בתל אביב. ישבתי לי כך איזה ערב בגוטה גוטה, בין פאב שפתח אחד מהברנג'ה, יאקי. פאב. אלוהים יודע מאיפה, פתאום נעצרה מסעית ובמילה ירדו בבי ובעלה הצמח ניסי מלכה על כיסא גלגלים. קמתי, התערפתי קצת בשבילה אצל יאקי, והוא הסכים לסדר לאיזה משהו במלצרות. השמוק הזה אפילו הפתיע אותי כשהוא הסכים שמאמי ובעלה הצמח יישארו ללון אצלו במטבח של הפאב. מה שהבן זולה לא סיפר לי זה ששם במטבח ישנים גם שבעת המלצרים שלו בעזה. איך שלא יהיה, הג'סטה שלו למאמי השתלמה בסופו של דבר לי, כי בעקבות אירועי אותו הלילה אני פרסמתי את הכתבה הראשונה שלי בעיתון תל אביבי.